n-am să vă îndetărâne. Pe da. Și aici acolo vă ceabes o ahile. Vă ceabes menți pe ahile. Că Moise Kosov ihlu a ioim. Că ahila șabes e coro meoim. Iu culo elui cus culo i coideș. וכן בפואר לאל בסימן נוזיים. ועל כי מצווה גדוי לו להרבס בסוד השבס. סוד השבס המצווה צועס נעשה. סי סזיין. אני מסכמתי ספירים זו יותר נענדר יותר, אז גם עזור שבס דף מנחתים גבין. ביסנא. Wir dürfen mal bei seinem Bachille. Aber als Schabes ist als Bachille Schabes ist Göttlichkeit. Kulo i koidesh. Wir haben gesehen, dass sie als wird Nibla bei Ivorim, als sie wieder Mann. Behu tiken lechilul Schabes. Und mit Mechabes im Schabes, durch Achille Schabes, das hat tiken auf Chilul Schabes. כי מחילול שבס אי אפשר להיזוהר, כי בקהל אפשר להיכושל בחילול שבס חס ושלום. זה הגרין כבר מניח שלי עם חילול שבס. משנבור ברינקטר דקדום אל הילכה שבס, ברינקטר המילארד נשכים הילכה שבס, ונשמג לך נשצו נחשל בן. ואפילו מיתן ביזנאלס, נשנחשל בן, כי שום מיכשל. דבר בוינג דאס קושה מאויד. כי חילול שבס, סוגדרה באס חילול שבס אי אפשר להיזוהר. כי בקל אפשר לקושל בחילול שבס. פתיקנו על ידי האכילה של שבס. כי חילול שבס הוא בחינס חולול. בחינס איסטלקוס. בחינס כי מוצא חולול באדומו. תעבורת פון חילול. זה הבחינה פון חולול, חולול זה איסטלקוס, כי מוצא חולול באדומו. ומי שמייסו אשתו שוינו, פסיו איסו מסקצרויס. כמו שאומר רבו ישנו זל, שבס הוא בחינה אשתו ראשונה. כמו שאומר רבו ישנו זל, שאומרו שבס לפני הקדוש ברוך הוא. הכל נוסעתו בן זוג, ולילוי נוסעתו. ידר תוגו צרתא אינדם תוגה למדם, זונטיק מונטיק, תסטיק מיטבורד, אונשטיק פרייטיק, שבס, עוד נשקים בן זוג, לכל נוסעתו בן זוג, ולילוי נוסעתו. וישיב השם מסבורך שכנסת ישראל הוא בן זוג שלו. נמצא שחילול שבס, ובחינס פסיוס קצורויס, בחינס פסיוסו מסקצרויס. והנה מוצאינו להיפך, קלוי עד הרבי, רבי סיינו זיכרונו לברוכה אמרו, רבי סיינו זיכרונו לברוכה אוסרו לפסויה בשבס פסיה גסו. אם תויס הזה, אז חילול שבס איפסיוס ומסקצרויס. עובר שבס, זה עניין פון פסיוס גסויס כאילו, איפך פון פסיוס ומסקצרויס. אבל מזן דו חזל עמדו חויסר גוון, שבס לפסויה פסיו גסו, וצור ירדף כאל לפסויה בשבס פסיה קטנו. אחדה זו גדרי לקרא בי כי בחוי, כשאויסי מצווה, וכל מצווה היא קוימו שלימו. אמתית המצווה היא עושה קוימו שלימו. עושה זר מצויים דויים ידעבר? כי נזויר, כי תהיה שעס ונראי הקודש, נשאר הקדשה.
jeder Mitzvah ist eine ganze Koima. In der Mitzvah ist du end mit Fies, Helki a Mitzvah. Jeder Mitzvah ist eine Koima Schleimo. Jesch me Koima ist, scha Zitrache jo in Eckes men. Die Zitrache, ich will doch alle mal jo in Eck sein, finde ich Dische. Ist für jeden Mitzvah, da me Koima ist die Zitrache, will jo in Eck sein. ועם הרגלין של המצווה, שמשום יניק עשה סטרח, וסטרח כן אישוי נגזיין. כדרך הרטר ולדות נזה שטר קרא האורה, אשר אין כן ברגלי הקדושה, רגלי המצווה, דות נדיב ניקפון לסטרח בבחינז רגלי או יודס מובס. ובשבס הוא לין הרגלין מן הקליפס, שבס דוח עלי עשוי לומס, וסיברת העניין בוס, כי רק להיה קדושה גאין ערופן דקליפס. תוסטרים פון תחום שבס, וסיברת האפסק צובישן דקליפה מדי קוים עשה קדושה. בבחינס אם תושיב משבס רגלךו, שבשבס משיבין הרגלין של מצווה לקדושה, ועוז מצלחס לילך לפני השם יסבורך. ואז מתחיל אסלי לך, שבס, הדירג להקדושה, קרם לך צומצו דקדושה, דירג להמצווה, ידר מצוות וחקלים מושלם מוצא לך בחין אפורגלים, ועושים דיווח דיקטק, איזה סטרח ודיוינק זין, או בשבס, עשי שבס, דירג לפוני מצווה גאין ערוף למעלו אין דקדושה, אפטון די מצווה גאין צפרי בשלים, והנה בוודאי, התחיל לעשה על דיפה, אינו יכול לו לעשות דרך כבושו. חכו עדיין שביל דקיק. העונית, כן זה איניש דיאליך איפה נמיצווס, איניש שינה דרך כבושו נור השביל. פעמי הרגלים, אך הוא כמו שלטינו, וכשמתחיל אילך, שבתחילו אינו יכול להלך יופי. אחואב מחמס גוידל אבוסוי ושעשועבים בנוי, וריסה מפעמי רגלוב דרך. אפילו סיפעמי רגלוב ובלדור זה חזה משעשע, מחתר מפעמי רגלוב דרך, כמו שאנו רואים, כשעתינו כויסו איזה דובו קוטן, או אם מדבר איזה דיבור אף שאינו יכוח מכלל, עם כל זה מחמסה ועשהב, ושעשועב מזה, ומחבב הדובו, ומגדילוי, ומרחיבוי, ואויסי מזה דובו גודל. כמו כן השם יסבורך, כשהמצווה מתחילת לילך. אוי כשעודו מויסי זה דרך עודו של השם יסבורך. אף שבתחילו הוא שביל דקיק, עם כל זה מחמס גודל שעשו ויסבורך. מזה, ואויסי מפעם מרגלוב דרך כבושו. וזה בחינס צדק לפונו ויאלך. צדק דו סידי מצווס, כמו שקורסו כל מצווסך עוד צדק. כשמתחלס המצווה לילך לפונו ויסבורך. צדק לפונו ויאלך, די מצווס, די מצווס זה רון גופן צדק, כל מצווסך עוד צדק, לפונו ויאלך, די מצווס גיתפר ריבשנו, אזי ויוסם לדרך פעומו. שהוא יסבורך, הוא יסה, דרך כבושו מפעם מהרגלים, שהוא רק שביל דקיק, ומחמה שעשועו ומסים לדרך רוחב וכבוש אספאומו, שהוא רק שביל דקיק. שבס גית ערוב די מצווה, זה רגלי המצווה, וסייפטון ציגן צדמי, דשנו, חודשפו נונד, אז איבי מייב טון צריגיין, זה נכניש בשלימוס, אבל ריבי שטר מחמס גוידל השעשויים וסרות פונדן, מחטר פונדן שביל דקיק, הדרך כבושו. בכל זה זוג דרי לקרא בן עשה על ידי אכילה שבס, שמשו מקבלים כויח הרגלים, פונדן וסמס שבס, פונדורטן, ידי רגלי הקדושי, רגלי המצווה, בקומן כויח,
בבחינס דויק בקיחה ותשכח ברגלים. עד הסקיין מתמויל. אסת אוסגיפינן אין דיפיס, דיפיס ואנו שטרקר דוח מאסן. שעל דאכילה מקבלים הרגלים כויח. אז הינסה מפעם מיר הרגלים שהוא רק שביל, דקיק, פסיריס קטרנויס. נעשה מהם דרך כבושו, כנזכר להם. דוס דרים פון אכיל השבס. אכיל השבס אותה כויח, וסיגית כויח עם דירגלין. אז אינונים זולקן אינונים צוגן. דמיצו זולגן פרריבוי משלו אילום. אין סולברן תקף עם דיפה מהרגלין. הדירגלין בקומן הכויח, תראי בשטר זך משעשייה, אין דירגלין בקומן אורך כויח, נושאי סיצווי יונים דו. דרוס בודי, תראי בשטר זך משעשייה, אין המחת מפה מרגלו והדרך, תוסי מצד מלמעלו, וברחיל השבס, תוס מחת דירגלין בקומן אורך מר כויח, ציקן הגיין פרעי דושני. זה בחינס פויסים בוי פסיו קטנו. השבס, ודמיצו סיימון צוגן פרבוי נשילו אילום, ובפויסים בוי פסיו קטנו. זרזי ומייפטון צוגן, איז דמיצו סגיין הבחינף ומפסיו קטנו. סויאדים בוי, לבורך שולש פעומים, היינו, שבשבס פויסים פסיו קטנו. והוא תומו על החורה. קלו יד רבי משמי סו אישתו יורשו אינו פציו יצו מסקצרו יצ. ושאבס הוא בחינס אישתו יורשו אינו, בו יורו שיהיה בו פציו יצו גדולו יצו רחובו יצ. אך סו ידים בו ילבורי, חיינו, שאו יכנים סודה שאבס. סו ידים בו, מסו יד יש סודה פון שאבס. ועל די זה באמס נסתק נינה פסיוס קטנויס ונצרח אבין ונעשה מהם דרך כבושו. בבחינת זה יוסם לדרך פעומוב, הפונדי פעומים עושה השביל דקי גברת הדרך. ודוסיס, פויסים בו פסיו קטנו, מיצוס אימון שר בסגן פריבוי משלו לא? מידוס הפסיה קטנו, ונחור הרי שבס ובחיים פונקסיוס רחובויס, ובסויה דימבוי, סויה דימבוי לבורך, דוסוס מסויד, בקומן די תוסלץ לבורך. ועל כן, על די אכילה שבס, נסתקין חילול שבס, ודוסי דיפחין פונקסיוס קצורוי. שבס איתה כדיבחינא. פונישתא יורשוינו. פוזרדה מפסיוס רחובויס, ובדרחילו שבס, איזהים פונחולול. פונמישמייסו אישתא יורשוינו. פסיוס ומסקצרויס. ומדפוס מחזק זיינו דוסי דוכן סוידים. כעלדי אכילה שבס נסן, מפסיוס קצורויס רחובויס. ונעשים מהם דרך כבושו. ודאכילה שבס ורט פסיוס קצוריס, ורט פסיוס רחובויס, ונעשים מהם דרך כבושו. רגל ורפואה לרעה. הנסת רגליים דוסה רפואה צודירה, כי ידוע לכך מהרפואה. אוי אולי כי גרתי משך, אוי אודרקוי לחוון, בתפילוסוי, שמצטער על שאוי או מסיורה, מאירו איסו ענפולויס. אוי אודרקוי לחוון, בתפילוסוי. ואיסטו איס דרקוי, עד הסגית ערוף הפונרד, אוי אודרקוי לחוון, בתפילוסוי, שמצטער, שמצטער על שאוי או מסיורם מאירו איסן לפולויס,
שאם בואי משחתי לי. ורבי ברנק, תספין את מול דין, אז בגמטר יהיה שח. לפליס דין, פירן זכציק. תספין את מול דין, זה שח דין. וזהו, כי גרתי עם משך. נשר דוסעים, כי גרתי דרים פונדירס הנפולס, אוי אולי כי גרתי משך פונדירס הנפולס. גרתי זה לא שמפונירה. תומר הוא גם כן שתי פעמים שח. רבו תופיר דיברנקט, הדרים פונטומר, וזה איך נמצח, פון שם אלוקים, אף צווי לפעמים, אף עניין, ובאחוריים, בריבוע, ונריך את תדרים איפה במילויוי. וסתום מורידוי, וגם כן שתי פעם המשך כמובן. די זדויים, פרפרו יסלחוך מורה תרערום. אז מציין אם זו מיין זיין אין לקוט הלוחס עם בוסור שניסר למינו עין את הלוחס ובדי קרוב פיר עם קופציק. בוסו שניסה לי מנועיים הלוך הגימי. הלוכה בייס, פיר ופופציקה. אז זה נביס לדוינה בנגדי הלוכה. פופציק זה הלוכה גימל, יא? הלוכה גימל, יא. היין, מה עם הרמת חילדה שכשיש מחלוקס, הנמר על הפוסוק בקומם אולי נראה אם תשמע נוזנוי, צדיק אתו מוריחו, חיים שום כל המים הרצויפוי. דירוקו של אבינו לחורה. כי אין מבויר שום החיבור והסמיכוס שיש לשבס, עם כל עניין הנמר שום אכיל השבס, שהוא תיקן לחילול שבס. איך הוא מקושר לעניין הנמר שום תחילו, מעניין מחלוקת דקדושה, שמתק מחלוק איזה סדרה אחרי, שמבחינה שיכול להתמורויס. אין שום היטב, כי הדבורים סתומים שום, כי לא הביע רבנו זל חיבו וקישור עניונים, איך הם מקושור עם זה וזה. זה נביס לברב נוסי דומבייר, דוקטר הזוי. ואני ראה כי מה שנאמר שום, שאין אבין אם תקלו בשורשוי, ועל כן,
artikeln ik artikeln mach leuke ze sitrach scho prinas echo ich leat morois wo alle de mach leuke ze dusche scho scho sha mach leuke sein scho ems kama mach leuke ze dusche beats mo zurcham toke ve achoy alle de ashol ki kesh mach leuke sa viele be dusche אז היה ברבם, יכולים לינוק משום חס ושולם. אבל לי כרעתיקים שנסתק עם מחלויקס זה סתרה אחרי, הוא על די מחלויקס דה קדושה שהוא שור שום, ורק מחמה שמחלויקס דה קדושה אינו מחלויקס כלל, ובאמס הוא רק אבא ושולם גודל. כי מחלויקס דה קדושה יש לו יחוי ושולם. ואלקין על די מחלויקס דה קדושה נמתק מחלויקס דה סתרה אחרי. כי מחלויקס דה קדושה נכללת בשולם ונסברת אל כל המחלויקס. זאת אומרת, אמור לי כזך, תחידי כפי מחלויקס דה קדושה ומחלויקס דה סתרה אחרי. מחלויקס דה קדושה כן מצוק ומצוחו. חזל זוג לא יזוזו משום עד שנעשו או יבין. קום צוצו אחרוי. מחלוקת זה סתרה אחרות נשכשו מחרוי. אבל דוסי בשטל שלו זו מחלוקת זה קדושה. ובמילא, מה לצוזן די מחלוקת פונדי סתרה אחרי דוך מחלוקת זה קדושה? אבל אפילו מחלוקת זה קדושה דף איך אומן תוקה. די קרה שולם של המחלוקת על די שבס. שבס העניין שולם. בחינה שבס שולם. כי השבס הוא עושה שולם בין המחלויקס. כי המחלויקס זה קדושה הוא בחינה שיש או סדרי משנה. בחינה זו סור ומותר תומה ותויר, כושר ופוסל, שהם בחינה שיש שמח הועיל. ואי כרטיקנו שיש שמח הועיל, ועל די שבס. כי שבס הוא עושה שולם בין המחלויקס זה קדושה. שהוא בחינה שיש או סדרי משנה, בחינה זו סור ומותר, ועל די זה נסתקן שיש עושה מהחויל, שמהם יונקי מחלויקס זה סדרה אחרת. נמצא שעיקר תיקנה המחלויקס זה סדרה אחרת, שיונקי משיש עושה מהחויל, שנסתקנים על די מחלויקס זה קדושה, שהוא בחינה שיש או סדרי משנה, עיקר תיקן זה, הוא רק על די שבס שולם. ועיקר כבוד שבס הוא אכילה, כמבואר שום בדברי רבינו. כי בשביל זה עיקר הקדושה, שצריכים להמשיך קדוש השבס, על ימי החויל, ועיקר הוא בניון אכילה. בניון אכילה זה ממשיך. קדוש אפון שבס, אף ימי החויל. כמו שאמור הזל על שם היה זוקן, שכל יום עובו יאויך לכבוד שבס. מוצא באמונו אוי מזו לכבוד שבס. כמו שכוסו זוכו עושים השבס לקצ'וי, זוכה יום איכות בשבס. כמו שפירש רשא בחומיש נמצא, שעיקר הקדושה שצריכים לקדש, שיש שמח הועיל, להמשיך עליהם קדוש השבס, הוא בעניין האכילה. כאו עיקר מה שצריכים לעם של קדוש השבס, ושיש שמח הועיל הוא רק בשביל לתקנו מחלוקת זה סתרה אחרת, מבחינה שאיך ליאת מורויס, שנסתקנים על די קדוש השבס כנאי. אילו איך ליאת מורויס, אין מבחינה שנצויצה שנופלו על די שביר הסקיילים, שמשום יניקוסם כי ידוע. ואילו הנצויצס נופלו בכל מיני מייכל. ועיקר כבון נעשה אכילה, ותקן נצויצס אילו שנופלו על ידי חטא דומו ראשון שאוכל מצדה עשתו עבורה, ובחינס מחלויקס. כי על ידי חטא עירב תוי ורע, איסור ואתר, שמשום בו עם כל מיני מחלויקס. על כני כרעתיקם על די אכילה בקדושה, שעל ידי זה נסתקנו מלין נצויצס הקדושה שנופלו
על דתגם האכילה של אדום ברישן, שאוכל מיצדה סטוי בורה. ואיקר עתיקן על די שבס, שובחינה שולוים, שעל די זה נסתקן המחלויקס, שעל די זה נסתקן מבחינה שאיך לאט מורויס, שמבחינה שהנצויצס הנל, שנופלו לשום כנה. ואיקר עתיקן חטא אדום ברישן על די שבס, כמו שאומר רבי סיינו זל, ששבס איגן עלו. ועל כי אם צורך לעם של קדוש השבס, לשיש שמח הועיל, על די האכיל לדי, כדי לתקן הנצויצה שנופלו במחולים, ונסערב טוי ורע, שזה בחינה שיח להתמורויס, שנסערב ונסחלב טוי ברע ורע בטוי, שזה בחינס מחלויקס כנעל. ראים פי מחלויקס עברת הערבוביה, טויב נדרם, דרבי טויב, תוסי מחלויקס, שזה בחינס מחלויקס. אם דאבוי דייס, מתקן תוך אכילה. אכילה שבס, שבס ישולם, וגם אם מתקן סיין מומחת פלודו מובישן, תוסי גבלן אכילה סי צדס, דוסי דרתיקן, מתקן על דקדוש השבא שולוים שתיקן המחלויקס. וזה בחינס מה שכוס עבר רבינו, שאכיל השבס הוא תיקן לחילול שבס. כי חילול שבס הוא שמאויר על בחינה שיש שמח אויל בשבס. על די שאויס איזה מלוכה מלמתס מלוכס, שמבחינה שיש שמח אויל בשבס. נמצא שבקם חילול שבס הוא שמאויר על בחינס מחלויקס, בחינה שיש שמח אויל בשבס. על כי נתיקם על די אכיל השבס, על די אכיל השבס, על די זה מתקן מבחינס איך להתנורויס, בחינס מחלויקס. כי אכיל השבס מלא ומתקן כל האכילס של כל שיש שמח אויל שאויך למקובת שבס. אמור ידי כזך, הדברים בשמש שבס מזמר באכילה, ומנתקן על זו שמס, שיש שמח אויל, שאויך ללקובת שבס. וסברים תפירת הזילל, כל יום הוא יאויך ללקבוע את שבס. שעל די זה מתקני נומל אלא נמצא את עצמך להתמור הסכנה למצוא, שאכיל השבס מתקן שיש שמח אויל. ועל כן נותיקן לחילול שבס ובחינת גם שיש שמח אויל. שמרויר בשבס חס ושולם על ידי איזה מלוכה מלמתס מלוכס. שמבחינה שיש שמח אויל. נמצוא שמקושר היטב עניין אכיל השבס, שמחפר על חילול שבס, שכוס עברה בינו שם, שכוס עברה בינו שום לעניין הנמר, נתחילו על פסוק בקומם אולי נראים תשמענו אוזנוי, שמחלוי כזה קדושה, נתקנו מחלוי כזה סתרה אחרי, מבחינס איך להתמורי סיין שום, כי כולו אחד, כי ים תיקן זה יקרו ילדי שעה בשולו. ובנוס מברדו אדריאן, תחילי כוליטוי רבו דרי ברדי גוי סמיילה, ונחיל השבס. ואני אכיל השבס, עושה איך עתיק מפעדים מחלויקס. חילול שבס, עושה איפה שיש שמח אויל. שבס, עושה איפה שבס שולוין. מפקרות שיש שמח אויל, זה הבחין איפה מחלויקס. אם דאכיל השבס תוך התיקן אפחילול שבס, וסבור תיקן המחלויקס. תוסת שייכת סודם בדרך ברד פריאתי נטרירן, אם דמיין, פונדר תיקן פומחלויקס. אם דאכי זה פונדשטל שלוס, אם דורביר דוח מחלויקס שבקדושה. Ich habe mir die Gäste mit dem Ganzen noch gekommen, Schabes. Ich bin da hier in Schabes, Kufis.
ganze Woche. Ja, aber durch Achila Shabbos. Hat man bekommen, zu mittagen sein, das ist mehr Schäßes im Meer. Aber viele Schäßes im Meer darf man nicht essen, die Covid-Shabbos. Sie gewinnen also in Eden, wo sie pflegen essen Shabbos, nur von der Schira, die ganze Woche pflegen sie essen, das ist übergeblieben von Shabbos. Wenn ich essen, wenn du das Mitzwe, Apris oder Apidin Aben, ich habe noch gekannt, dass ich Eden. Also haben gegessen, Halle bei der aber auf Apris, in Apidin Aben und so gegessen. Also haben sie gelebt. Das ist was, oder Papa Reusel auch mal sagt, also ich da, שעיקר קובץ שבס הוא אכילה, קשר או עניין למה שלמעלו. בזיין בלקות הלוך יסיל חזבוסו שניסה למנעין הלוך הגימל, וגם לפי מה שנסבר לאל, מעניין שולם ברפואה, ושבס הוא גם כמבחינה שולם, כמבואר בזוהר הקודש ובו לאל, ומים הרציצה. וכן הוא בחינס רפואה, ובשמור הזל, שבס עם אליזויק ורפואה קרוי ולובוי. השבס האם פון שולם, ודוסי שבס זמן פון רפואה. ובחינס אכנועס אויבים גם כן. בחינס לאשביס אויב ומסנקן. לאשביס זוג ברבן תוירן וזיין, ודוסי האם פון שבס. לאשביס אויב ומסנקן דוך בקדושה פון שבס. עין בתיקונים, עין בקרניים, מים הר זיין מבורשום, גם כן, ניסוי תחוי דשיר, וסוי דגים לסעודי של שבס, עין שום בפירושו והקדושים, ושמו בו גם כן, דרושתי וספוני, רושתי וסויבו, יושובו יבוא שורו בקנה. גם נשמע בשבס העניין פול שולוין, ושבס ללכת את העדרים פול רפואה. בשבס עולין הרגלין, בפרינס עם תושיב משבס רגלכו. עין בלקוט התויר אל אריזל, בפרשס באר, ובפירושו אריזל, שאחר התיקונים, פירוש אריזה על שחר התיקונים במיימר ומבינו נביאים והינו נצח ואויד ושום איבי גם כן ברמז יהיה מיימר חזל לכל נוסעתו בן זוג והם פירוש ספר דציניוסה מבואר בריר חיין זה ששושבס ובחינס אבא זוג כנסס ישראל הוא הבן זוג. שבס זה הבא זוג, כנסס ישראל זה הבן זוג. סידור המינק בכלל ישראל, נדח צריך עם ביר הלכות עם ברינקטר, מרדו סידור מינק ושבס אסטנם פיס. גלה. אז בשבס העניין פון רגלין. ואין דיטורי דור אגן צוריין, תרבות גזוק די... תרבות גזוק תרגליז, הרפואה פדירה, ינם על דור גוון, ותם זומר עוד הרבה אונגוי מציליידן, מחלף. טפס, טטו טפס קשרי מגן צריין, וגם דם.
אז ילם שמיני הצרס is the Breslev Arov Rebam is a Zoid Maises Adem Rof Lekt Mingem Mafus Zoy Gwend Am Mineg Der Rof Am Rof Lekt Der Rof Was is the Rof Lekt Sein Bad Schritte In Zoy Masi Zayn Kusha Die Fies Lekt Mingem Jemolot Mingem Dem Rof Zwei Fies in ort gebringt da fis von reden und das soll ich geborn nicht lang in die teure aber der rabot ihn mal gesagt das regel ist abkhine regel ist arfue der wird da doch von mal ist ein die ragle am mitzwes durch schabe und wir sind ein bisschen da אבל גם ציטר דב בכל מסע ביו נרזם בו שרד הערים הביסל שום פויסים בוי פסי או קטנו אך סו ידים בוי לבורך היינו כי מחמה שכל ימי החוי אוי עולה סתרה אחרי יניקה מן הרגלים ועל כן אפילו בשבס שאוי לי נרגלים שבס דורגו עליאס אוילו מסידור דעליאס הרגלין, אבל אף על פיקן, עדיין אם בתחינס פסיוס קטנו איס. רק שעל ידי אכילה שבס, נשרח ועם ונסם הם דרך קושו. דוקטר הזו הביא לו ידי מסתפינה, אבל אמין אלבר קצסו התבוסה על פי מה שמבוא ירשום, בפירושו הרי שחר התיקונים. מעין... מי אין הנצר בהויד שאין בחינס רגלין שבו ונחוזים בהם הקליפס וגם ברוישו שיש נצר בהויד פנימיים הנמוזים בעיניים אין לו ומקור ומקרא הרגליים יקרא לעיניים סייס הסידוי פסא הקשר פן דירגלים דירגליים מדי עיניים זאת אומרת דוסי נצר בו את חיצוינים ודוסי פנימיים כי פסי הגסו סויד הקליפה נויטל לסכות מטוף קוף מאוי ראינו ואין שומויד מעין עם תושי משבס רק לכו תדע כי דרכה קלו ספירויסאו נעשה מבינה ודינין מסערין מינו ולפיקו רגליו יורדס מובס Diener redet man doch von dem Allo von die Seintachtöne, die Gimmel, die Schöne ist. Aber was da ist, abhine, was die Dienin, der Schürisch Adin, in die Biene, Bino, Dienin, Misari, Mino. Das ist der Rehm von Raglerio des Moves. Bishabes Nase. Tarkeo Bakoidesh. שהיא חוכמה. דרכהו מקוידש, שהוא החוכמה. וזרג לי נוילים בקוידש. וזהו, חשבתי דרוכי. חשבתי דרוכי. בסויד המחשובה, שהוא החוכמה. ועוז בו שיבו רגלי. ממוקו עם המובס אל ידו יסכו. ואין בלכות התור פרשס בער הנעל שכוס אף שום, מעין תחומי שבס כי נראה מכלל אבוידה סעורת שעוד עומדו שולר כנצר אבויד עם הרגלין ההולכים על גבי הקרקע שהוא המלכוס ובפני עוד עומד הולכים חוץ לתחום קורמים לרגלים או עליונים לא צייס לחיצוינים וזה איסור תחום שבס ואין שום מועיד בו זה
ובזה יש לובים ביויסר קצס, אין הפסיה גסו, שנויטלס אחס, מתוף קוף. פנמוי רעיניים, ותלמיד חוכם צורך להיזהר בו זה ביויסר, כמיימר חזל ברוכס. ושתי תמי גימור הזה, תלמיד חוכם דחציין, מר ניזר נמי אלפיון, נשגן כמפסי אגסה. תחצה דורת נגמור רטמים של וינשאב, אומרת וינשאבס, בריפים כלולי. כי התלמיד יכך הוא מבחינס לימוד השם, מבחינס נצר בוית כיודוע. כי כשאולדום ביסע, כדרכוי, זה בחינה שרגלין, שמבחינס נצר בוית, אוי לכם על גבי הקרקע שהוא המלכוס. וכשפויסי הפסיעה גסו ביויסר, זה פחינס כאילו פויסיה ודוילה כספחינס המלכוס. עד שנכנס לרשוס החיצוי נמחז בשולם. רק שבכל מחמה שבלוי זה יש יניק אל החיצוי נמחז. מבחינס הרגלין, על כנאים בו זה איסור. רק משום סקונה שנויטלס ממאוי ריינוב. מחמה שלא שם להם בו זה הכי זה ביויסר. אבל בשבס יש בו זה קצת חילול שבס, כשפויסי הפסי הגס לו מחמה סתם ענה. אם לא היא כשרוצה ויסכנס אפשר לשמוע את ראש הצח החומים כמבואר בברוכס. תהיה עוז אדרה, והפסי הגס לו בעצמו, מבחינת המלכוס, מאחר שהוא לצורך דובו שבקדושה. וזה טוב הנה ישו קצת דברי אריזה לנעל עם מה שפירש רב חיים ויטל בדרוש פסיויסוף של אודומו, של אברום אבינו. ושום מבואר שפסי אגסו הוא בחינס מלכוס. תורת הדוחפריות אז פסי אגסו הוא פסי על המלכוס. אין שום באובן. בן צער בוסי לפסי אגסו, איסי ציליב דקדושה, איזר דרבה, תוסה הבחינת ומלכוס. וזה שער גם כן למה שהתחיל רבינו זל, במה אמר זה, מעין אופו שהכל דושין עולהו. והנה איסנס כל הטויבויס. והנה אומו חזל, משמי סרישתו ושוינוי, אוי לום חושך בעדוי, וקסיויסו מסקצרויס. היינו בחינה שני הפגומים, אין ברגלין ואין בבחינת העיניים. מאחר שיורדו כל כך לבחינת רגליהו יורדו סמובס עד שמייסו ממש חס ושולם. על כן גם אצלו הוא כאן נזכר להם. עד עושי תמור עיניים ועושוי לו מחושך בעדו. מי שמייסו אישתו ראשונו, אוי לא מחושר בנו. אין חידוש הגודל שום שפירש, שהוא על דרך שום הוא חזל נמצון, מאירו אינו ומעמידו סוי על רגלו. תגמור פרקדורטן, שתי תסלו איזר, במז רוסוי, ותגמור, אז עודו מייבי חיתי מן השוק, זה כן נעשן דחיתים, לאפר דובר סולם אז צוגריתם. זה בגמור נמצו שמירו אינו בו מעמידו סוי על רגלו. זה את מדורבייטר דודם קשר, מירו אסינו מעמידו סוי על רגלו, דעיניים מדי רגלים. בפרט כאו אישו בחינס הרגלי שלו, כמו שפוסו בזויה. רגלי חסידו בשמו די צה. יאים בלקוטטוירו פרשסי כאבין, כבון הסחי לשקו ספשון. הלו יודעתו כי כל בירור המחולים הוא על די חוכמה, כי השיניים הם למדבז נסיבויס חוכמה. המברר מסחי לאישון. כבר מסבר שעל די החוכמה הרגלים אוילים בקוידש. וזה שמוצינו שעל די החילה מאיר עם העיניים, משקוסו אצל יוינוסם, ותראו לנו עיניים, זה נמשך, וגם נמשך כוח הרגלים.
Und doch gefasst jene Molo, und er sagt, er hat auch ihm gewöhnt von dem Dwasch. Sie mir wohnen lichtig in der Augen, und gar nicht schach Koyach in der Raglin. Der Rebbe bringt doch auch durch die Raglin, das ist ja dick der Kura bei Seinusal, durch die Kirche, und die Tischkach bei Nagre. Durch die Kirche, da ich habe von der Sashinayin. Ist die Tischkach bei Nagre, durch sie die Raglin. Ein schon bei Likuti Teure, Beethoven, Gamm, דיק דוק לושם דויק דייקה. רק מחמה שבכל יש אחיזה לחיצוינים, אז גם באכילה, בפרט במויסרס האכילה, שאולך לחיצוינים לגמרי חז ושולם. מה שאין כן על די אכילה של שבס, שכולו אלוהיקוס, כולו קוידש, על די זה נמשך עיקר תיק מהרגלין, עד שנעשה מפעם מהרגלין דרך קושון, כמבואר בפנים. מים בלכות הלוך וזרוך הסחירו בתחומים, שזה סויד מה שמניח עם אוזן שתי סודס לירו בתחומים. תרים יפון ירו בתחומים נדוחתי למזורכן אנגיין. אך מנוזן מוזן שתי סודס, אבל דרים יפון די סודה, לא סידרתי כנערג לי. ובורינג תר וייטר אז דר, תיאנדר תר ראש אין חס, נמגם כן בשמיני עצרס. אינדי תויר אז אמרו, זהו כי זו גברון בשמיני עצרס. ביז ודע שמי שיוכל לעשו, זה לא הניגונים. תויר אז אמרו, דר אוף תויר הביז, תדע שמי שיוכל לארץ יישאי לה ניגונים. תוסר דרה בגזוק צ'פטר, בשעשר נוסנות בגלי דמרם, אף מבג עוד הרבה זה יפרק וזיבילים זה עוד הרב רוחר, עוד תויר. עוד נוסנות גיבט נעזור, אה, אברינג תשפטר, תאחר סוכס, הביז ודע, שמי שיוכל אסיס אלו הניגון, אלו הניגונים, כל זה נאמר גם כן בשמיני עצרס, סוף סמכס, תאחר סוכס הנ"ל, נוסע ללמברג, ולא בגלל שסקילו סקרסנה, אחר בבויקה נוסע משום, וביקש ממנו, אבל נוסעו נאמר למטוירו. צריך עזיבות גברכת, חיים מרן, ואני מונעת ברינקטר לגנדן. הרבה מאוד גפרק, כבר זבילים זה צווה ברוכה, צו תוירה, ורב נוסנות גזוק תרבי לאום תוירה, לא סיבוס חשרה בר ביקש ממנו, אבל רב נוסנות לא אמר להם תוירו. אמר ואומר, הוא אמר לכם, את חולם הנשיא שלי. wenn die Größe in der Sie zu Lemberg. Beit chilos meinien, ודא, שמישי יוכל עשי סילה ניגון עם גמר המיימר, עד במסום ברכה זרועי, איך נתינוי כסקוירים, ומבואר בפנים. פטר זו מבואר, וידיתוי ו... וצ'י חסוד נשיא לנברג. Friedrich, der Vater, der ist ein Sein, der Beruf von mir und von Poissin bei Psyok Tano, der Rien von Achila Shabbos. Danach hat er über der Rabbi, danach hat er über der Redret, wegen Poissin bei Psyok Tano. Joch. oder es kommt alles von der Teure. Und Schabes ist ein Jahr von Scholem. Schabes Scholem. Und ich weiß, dass er mehr Achol, das ist ein Jahr von Achloikes. Und der Rebbe Redo, und die Avoide ist, am Jahr von Achloikes,
nicht um Pinktan gegen den Söhne. Rade, Rade. Jod, Mord mach Leuke, darf ein Dank sein dem Söhne, le Kastus. Und nicht nur das, noch im Ton alle Teufels. Also wie der, den Abschicke Offer. Auf die Erd rett man, und find deswegen die Erd geht, Achille und Stier, Kessel und so, Margolius, all sie von der Erd. Die, der Ingen von dem Scholl, das ist doch euch ein Ingen von Schollen. Das ist der Ingen von Schabes. Aber wir nehmen die, wir machen die Machleukes. Ihr habt mir so getan, ich dem euch so, das ist immer die Machleukes. Das ist der Pirut, das ist der Scheche, das ist mehr Achol. Der kennen auf vielem Ort Sonnen. Kennen sein in die Prinne von Benafschike Offen. Das ist ein von Schule und das ist ein von Schabes. Und das ist all die gewaltige Madrige, das ist ein Mensch, das lebt mit dem. Aber es gehen viel die Katniss. Und ein Mensch liegt in Machleukes, meint er, das ist die ganze Welt. Und das allein ist komisch. Man wird alles vergessen. Ob ich das meinte, meint man. Das ist der Ulam Apirut. Der Ulam Apirut, der Zerore. Der Zerore ist eine von Pirut. Und da würde ich zu können zukommen zu dem Bittel und Abschicke Offer. Und ein Mensch, der so sagt, mir warten, wird er nicht lange in den Böhnischen Ulam. Das ist der Rikard Achles. Das ist die ganze Welt. Die Malle zu sein, finde ich. Das ist der Reberet in Teure Beis. Aber durch Dusha Shabbos können solche sein, zum Megale sein, der alle Peulus mich da müssen, wird Nimschach von Achdus. Von Achdus Apostel. Ah. Auf dem darf sich ein Mensch das ein bisschen mehr Aschel sein. Aber wir sind der Muha von der Welt. Da hört man gar nicht. Sie lebt am Achleukes Leb. Lebt sich. In der Mitte des die ganze Welt. Und da gesehen, dass sie am Rüdi gesagt, der Chilik für Machleukes der Gdische. Das Machleukes der Sittra. Machleukes der Gdische hat Achoe. Sie doch das. Sie mag sein Schmier das. Die Dabru ist so wie im Bashar. Aber auch nicht dann so wie ihm. Aber sie können sich zusammenreden. Und sie werden es so wie, werden sie auch ja wie ihm. Der Sabo Besufo. Besufo. Was schon nicht verkehrt ist. Ach, Leute, sie ist die Trache, das ist der Pirut allein. Das sind Stocke nach Ruhe dort. Aber wir können nicht Machia sein, aber das ist der Ulam Apirut. In der Bride, wie er genossen wird, kommen wir dann da hin. Sie können zeigen, von Acht, das ist schön. Aber wir sind alles ein Zeug von Ehre, wo ich nicht schlöne, wir alles beschaffen. Die alle Pirudim, die alle Protim, das sind die Gefühlsachen, die Welt, alles für Ehre, wo ich nicht schlöne. Feier und Wasser, wo sie stehen, vorhin, oder übst du aber schaffen. Der Toyo in der Ra, das geht lieber auf den Menschen, als euch als für den Bäumischen Leute. Und das sind, so ein Schnimmschach werden, von dem Schöwisch Adinin, nach Isas Asitrache, so werden Adin Koschech als Beschulung. Auf Mantik sein die Dinge. Und ich soll helfen, soll solche sein. Nein. Was?
ist gewähren alles. Ja. Das ist so ist. Ja? Ja, ich habe. Ich habe. Ich habe. Ich habe. Ich habe. Ich habe.